נידה דף יוטט. השיעור מתחיל במשנה. חמישו דומים טמאים באישו. חמישה גוונים של דם הם טמאים באישה. כפי שנראה בגימורה, לא כל דם, לא בכל מראה טמא. מה הם חמישה הצבעים? האדום והשחור וכקרן קרקועים. לפי הפשט השני ברש"י, הכוונה קרן, זאת אומרת, הקורן אורפונוב, הזוהר שיוצא מהצמח קרקועים, וכמימי אדומו, אדמה שירבו אותה עם מים, כמו שנראה עוד מעט, וכמוזוג, כמראה של יין מזוג במים. בישם הם אומרים, אף כמימי טילטון, טילטן זה כזה סוג קטניות, המים ששרו בזה טילטן, וכמימי בוסר צלי, המועל שיוצא כשצולים בשר. ובסילל מתארים את שתי המרות שבשם התימו. היוריק, לפי כמה ראשונים הכוונה למה שאנחנו קוראים צהוב, הקוויו בן מעלה למטאמה והחכומי מתארים. אומר רבי מאיר, אם אינו מטאמה משום קסם, מטאמה משום אשקה. רבי יויסי אומר לא ייקח ולא ייקח, ונראה בגימורה מה הכוונה של רבי מאיר ורבי יויסי. אז המשנה מפרשת את חמשת המרות שהזכרנו בתחילת המשנה. איזהו אודוים כדם המקה, כמו שנראה בגימורה. שוחור כחרס, זה חומר שמייצרים מנו דיו. עומק מכן, מה שיותר שחור מחרס, תומה. דיו מכן, מה שפחות שחור טוער. וכקרן קרקועים, כבור שבוי, מעלים היותר אדומים, כמו שנראה בגימורה. וכמי מאדום הכוונה, לוקחים אדמה מביקס בעסקרם, שמים אותה בכלי, המקום בעסקרם. ומצף מים, מציף עליה מים עד שהמים עוברים מעל האדמה, ואז הוא מערב, זה הצבע. וכמו זוג, שני חלוקים מים, ואיך עוד יין, מן היין השרוני, מיין שבמחוז השרון שבארץ ישראל. שואלת הגימורה, מינו לא דאי כדם טוער באישו. דיל מכל דם, דוס מינו, בכל צבע שהוא, תומה. אומר רבי חומי בר יוסף, אומר רבי ישעיה, אומר קרו, בפרשה של זוקן ממרה, נאמר, בזן יש להם ויכוח בעיר שלהם, לא יודעים הלכה מסוימת, מה הלכה. עולים לבזן הגודל שבירושלים, לסנדר. אומרים להם מה התשובה, הם חוזרים לעירם. אם אחד הזקני שבבזן מורה להפך ממה שאורו הסנדר, יש לו דין שזוקן ממרה שמסוסי בחנק. בתחילת הפרשה נאמר, כי פולה ממחודו ועולה משפוט. יהיה לך ספק, בין דם לדם. מה הכוונה? בין דם טור לדם טומה. זאת אומרת, יהיה לך ספק על מראה כלשהו, על גוון כלשהו, עם התאורים או מהטבעים. אז רואים שיש דמים תאורים. שאלת הגימורה, אם ככה אתה מפרש את הפוסיק, איך תפרש את ההמשך? אלו מעטו בין נגע לנגע. או חנה בבין נגע טומה לנגע טור? נגויים של צורס? וכי תימה או חנה מה? נגע טור מייקה? אין כזה מושג נגע טור. וכי תימה יש? כולו יופך לובון, תוירו, אם הנגע מתפשט על כל המצורע מראשו ועד רגליו, הוא טהור, זה נגע טהור. לזה לא קוראים נגע, ההוא בויק מקרה. אלא איך תפרש בין נגע לנגע? הכוונה לא שיש נגעים טמאים, נגעים טהורים, אלא הספק הוא בעניין של נגעים, בין נגע אודום, לנגע בתים ולנגע בגודים, וכולם טמאים. או חנה ממה שכתוב בין דם לדם, הכוונה בין דם נידו לדם זיבו, יהיה לך ספקות בעניינים של אדמים האלו, וכולון תמאים. אומרת הגימורה, היי מי, אי אפשר כך לפרש בין דם לדם. בישלי מוסום, בין נגע לנגע, אכן מתפרש כמו שפירשת. ושמה שייך שיהיה ויכוח. בין הסנדר לזוקן ממרה. איקה להיפלוגה, מה שייך מחלוקת? בניגע יודום שייך ובפלוקת רבי ישוע ורבונון. דתנן, אם בהרס קודם לסיור לובון, תומי. אחד מהנגויים בצורה זה בהרס. בהרס, אם יש שם שער לבן, הוא תמה מיד. אם לא, צריך להסגיר אותו, לראות אם הנגע מתפשט או לא. אבל דווקא שקודם היה בהרס, ואחרי זה השער נהפך ללבן. אבל אם סיור לובון קודם לבהרס, קודם היה שער לבן, ואחרי זה הגיע בהרס, טוער. סופק, אדם רואה, יש לו בהרס, עם שער לבן, הוא לא יודע מה הגיע קודם. סופק, תומה. רבי ישוע אומר, כשזה סופק זה קהו. כהה נגע, מה הכוונה? והוא אמר רבי קהו ותור, כאילו שבהרס אחרי יסגר נהייתה יותר
פחות לבן, שאז מתארים, ככה גם הדין כשיש סופק מה קדם למה, עשה או לובון או בהרס, מתארים. השייך מחלוקת בין הסנדרן הזו כממרה, עם הלכה כמו רבי ישוע או כמו חכומים. בניגי בתים גם שייך מחלויקס, כי הוא פלוקת את הרב לזר ברב שימא ורבונו. נתנן רב לזר ברב שימא נוימו, להועיל לו מן הבייס תומה, עד שירואה כשני גריסים על שני אבונים בשני כסולים בקרן זוביס. אורקוי כשני גריסין ואורבוי כגריס. הנגע צריך להיות דווקא בקרן זווית. גריס אחד על האבן, נניח, באבן בצד הרום, וגריס אחד באבן בצד מזרח. קרן זווית, שני גריסים אחד ליד השני. זאת אומרת שאז יוצא שהאורך הוא שני גריסים, והרוחב הוא גריס. כל אבן יש גריס על גריס, ביחד זה שני גריסים על גריס. מה הייתה מדר רב לזר רב שימן, כסיב קיר, מצד אחד כתוב קיר, הוא כסיב קירויס. איזו קיר שהוא כשני קירויס, אבואים הזה קרן זוויס. לפי חכומים, מספיק גריס אחד על אחד הקירות. זה שייך מחלויקס. בניגה בגודי מה שייך מחלויקס. בפלוקתד רב יונס מנבטולמוס ורבונם. דתני רב יונס מנבטולמוס אימר, מניין לפריחס בגודים שיתוירו? היה הבגד שהיה לו נגע, והנגע התפשט על כל הבגד. מניין שיתוירו? לא נאמר בתוירו כזה סימן טהרה. הוא לומד את זה מגזיר השווה. חכומים לא לומדים את זה. מה הגזיר השווה? נאמר קרחס וגבחס בבגודים. המילים קרחס וגבחס. ונאמר קרחס וגבחס באודום. מה להלום באודום? פורח בכולו איתו כמפורש בתורה. אף כאן נאמר פורח בכולו איתו. השייך מחלויקס בין הסנדרן לזוק הממרה. אלו אוכה, אידם תורלה, כי אם תגיד שכל הדמים שיוצאים מהמקור תמיים בכל גוון שהוא, במאי פליגה? מה שייך ויכוח בין הזוק הממרה לסנדרן? לכן בהכרח בין דם לדם מלמד שיש דם טהור ודם טמא. שואלת הגימורי, ממי דהנה תואיר ואנה טמאים? מי אמר שאלה טמאים ואלה טהורים? אומר רבי אבו דום הקרו, ואירו מויו וסמיים אדומים כדם. לממרה דדם אודמו. שואלת הגימורי, אימו אודם ותולוי? רק הגוון הכי אדום. כל שאר הגוונים, כל הגוונים האחרים שראינו במשנה לו. אומר רבי אבו, אום הקרו דומה או דומה. בפרשה של לידו יש פעמיים איתור שהמילה דמאו, דמאו זה מיותרה במשניים, הרי כאן ארבו, אז הארבעה שפחות אדומים מהאדום, מהאדום הכי אדום, מתחתיו הם גם, פחות מזה כבר לא. שואלת הגימורה וענן חמישות נן, מה אתה אומר רק ארבו? אומר רבי חנינה, שוחויו, שלמדנו במשנה הצבע השני, עוד אימו, באמת מתמים בגלל שכל שחור היה פעם אדום, אלו שלוקו אחרי זה משחיו. תניה נמי אוכר, שוחו כחרס, זה השיעור. אומר כמיקן תומה, דיו אפילו ככחויל, אם זה פחות שחור מחרס, אפילו שהוא שחור כמו כחויל, לכחויל ששמים בעין יש קצת שחורית, טויר. ושוחו זה לא מתחיל לא עשו מהשחיר, אלא כשנקרו מהשחיר, אחרי שהוא יוצא הוא משחיר. מוש לדמקה, שבהתחלה הוא אדום, ואחרי זה כשנקר הוא משחיר. למדנו במשנה, בשם היו אמרים, אף כמי מטילטון, זה מרא דם נידוס שמתמא. שואלת הגימורה ולסלו לבי שמאי דומה או דומה הרי כאן ארבו. איבו יסי מלסלו, יש להם לימוד גם לעוד שתי מארויס דומים. ואיבו יסי מאיסלו, יש באמת רק ארבע. מי לא יאמר הבחנינא שוחר עוד דוימו אלו שלוקו. וכנם מילקו דלוקה. שתי המרות שבי שמאי הוסיפו, באמת כשאדם יוצא מהגוף, יש לו את המראה של אחד החמש המרות שלמדנו, ארבע מרות. ואחרי זה משתנה לאחד משתי אלה. למדנו בסילם את הארים. שואלת הגמור, היינו את הנקמה. את הנקמה הרי פירט רק חמש. זאת אומרת שהשאר תאוירו. איקה בנאיו, ליטלויס. זאת אומרת, יש שלוש שיטות במשנה לעניין כמר מי מי טילטון וכבוס עוצלי. את הנקמה אמר, חמיש אמר הסדומי ודאי תומי. שתי אמרות האלו היא רק סופק תמיו. הם הסתפקו עם כמו בשם היו לא. ולכן אישה שראתה דם בצבע כזה, אם אחרי זה נוגעת בתרומה, התרומה לא נאכלת ולא נשרפת. בשמה התאימו לגמרי, וסילל תיארו לגמרי. היורויק עקביו בן מעלל אל מטאמה. שואלת הגמור ולסטל עקביו דומה או דומה הרי כאן ארבו. איבו יסיימה לסטלי, יש לו לימוד לדם חמישי, ואיבו יסיימה איסלי. מי לא אומר הבחנין השוחו ירודמו אלו שלוקו, או חנם מילקו דלוקה. דם יורויק כשבעצם בעצמותו הוא אחד מהארבע הצבעים האחרים, אחרי זה כשהוא לוקה הוא הופך לירוק. והחכומים מתארים, היינו תנקמה,
איכא בנא ליטלס, כמו שאמרנו מקודם, גם ביורק יש שלוש שיטות. תנקמה אמר חמש, ודאי תמאה, ירוק ספק תמאה ספק תאורה. הקוי אמר שירוק תמאה, חכום עם התארים ירוק לגמרי. מה למדנו בהמשך? אומר המאיר, אם מיינה מטעמם משום קסם, מטעמם משום משקה. אומר רבי יוחנן, יורד רב מאיר לשיטה סקוויו במעלה ללבטימה. הוא סובר בעצמו שדם יורויק זה דם תמי. ואוכי קום עלו לרבונן. נהי דאיכה דקום השכח אז קסם יורויק המונה לא ימתמיסו. אני מבין שמוצאים דם ירוק על הבגד, לא מתמים את האישה. קטם זה ספק מי יגיע ממנה. ירוק זה לא צבע שבדרך כלל יוצא מהאישה, אין סיבה לתלות שזה עצה מהאישה, נתלה שזה יגיע ממקום אחר ואתם לא מתמים. זה אני מבין. אבל איך דקוחז ידם יורק מגופו שברור שיצא מהגוף שלה, תטעמה, כמו שהקו יאמר. זה הכוונה של רב מאיר. שואלת הגימורה, איוכה, אם אינו מטעמה משום קסם, מטעמה משום משקה, משום רויה מבועלי. לא מצאנו אף פעם שקוראים לראייה משקה. אלו אוכה קומלו. רב מאיר אמר להם ככה, נהי איך דקוחז ידם יורק מיקורה, לא מטמיסו. אתם חולקים על הקו יו, דומהו דומהו, דם יורק לא מטמא. אבל איך דוחז ידם אודם? היא ראתה אדם אדום, היא נהייתה נידו. ועוד דחז ידם יורויק, תטמא מדדה והמשקה זה וזובו. זאת אומרת, אדם יטמא משום משקה זה וזובו. אדם הירוק הזה שיצא ממנה אחרי שהיא כבר נידו, הלכה היא שנידו שיורקת מי מרגלו, מיונויס, עזה והזובו והנידו, מטמאים כמו הנידו עצמה. מי שנוגע ברוק של נידו, נטמא כמו שהוא נגע בנידו עצמה, הוא נהיה ראשון לטומא. אז גם דם ירוק יהיה לו אותו דין. ורבונון, מה הם באמת סברו? למה הם לא סברו ככה? דום ידרויק. מה המקור בתורה שמעיונויס הזהב מתמים כמו הזהב? כתוב רוק. דווקא מעיינות שדומים לרוק, נוזלים שיוצאים מהגוף בדומה לרוק. מה רויק שמסעגל ויוצא? הוא מתאסף בפה ואז הוא יוצא. למשל, מרבי בזה מי רגליים. הם מתאספים בגוף ואז הם יוצאים. אף כל שמסעגל ויוצא. לפוקה היי דם. הדם של האישה הירוק, דיין מסעגל ויועצה. הדם נידו שהוא מטמא, אז יש מקורות אחרים שהוא עצמו אב התומה. אבל דם ירוק שהוא לא מטמא. הוא גם לא מטמא משום משקה זה וזובו. מעיונויס הזה וזובו, כי הוא לא מסעגל ויועצה, הוא מטפטף מיד שהוא נוצר, הוא מטפטף החוצה. יוכה, שפו, קאמה לרבון אל הרב מאיר. הם צודקים? זה לא דומה לרויק. אלו פירוש אחר בכוונת רב מאיר. אוכה קאמה לו, להווה כמשקה לאח שרס הזרועים. חכויים אומרים, אישה שורה דם ירוק, היא לא טמאה, וגם הדם הירוק אין לו דין של משקה, לאח שזרועים. הלכה ראי שכל אוכל לא מקבל טומה, אלא אם הוא עבר איכשר, שהוא נרטב מאחד משיב המשקים. אז רב מאיר סבר שגם הדם הירוק יש לו דין משקה. להכשיר את הזרועים? ורבון לעם באמת לא. והנה דם חלולים ולקה. אחד משיב המשקים שמכשירים זה באמת דם. מה המקור שדם מאכשיר? כתוב, בילום אמר, ודם חלולים אישתה. זאת אומרת שדם זה משקה אישתה. ודווקא דם של חלל. לא דם, דם ירוק. ולקה, לא דם שיוצא מהנידו. יוכה שפר כאמרי לרבון או לרב מאיר. שזה לא, אלא זה דין של משקה. אלא אוכה קומה לו. אלפו בגזירו שווה שיש לו דין של משקה. מה הגזירו שווה? כסיב אוכה שלוחייך פרדס רימוינים. מה כוונת הפוסיק? אומר רשי, שלוחייך, דם נידוס, השלוח מן אישו. פרדס רימוינים, כפרדס זה שהוא נעול להשתמר. קר בנויס ישראל נויה לו הספיסחיין בימי נידוסון מלהיזוקק לבעליין. עם פרימגודים היינו בונים. הקופונים כתוב על לשון שלוחייך בדם נידוס. הוא כסיב אוסון ושולח מים על פני חוצויס. נעשה גזר ראשו ושולח שלוחייך שיש איזה דין של מים לאח של הקבל תומה. אז תספס שואלים, הפוסיק שלוחייך מדבר על דם נידוס שמטמא. אתה רוצה לתת לדם ירוק שהוא לא מטמא, לשיט הסחחומים, לתת לו דין משקה? תרצים תספס, דם נידוס שיש לו דין משקה יש מקור אחר. ממילא הפוסיק הזה מיותר לדם שלא מטמא, לדם ירוק. ורבון המה הם עונים, עוד דום דון קלבו חוימר מעצמוי, כי זה סברה. ואין עוד דום דון גזירו שווה מעצמוי, אלא אם כן קיבלו מרבו איסוב, כולה הפסוק נצרח לדבר אחר. אנחנו לא קיבלנו את הגזר השובה הזאת, לכן דם יורויק אין לו דין של משקה. זאת אומרת שהוויכוח במשנה היה שהקוויו אמר שדם יורויק מטמא את האישה,
חכמים אומרים, לא מטמא וגם אין לו דין של משקה. אמיר שאל, למה לא יהיה לו דין של משקה? יש גזר השווה, ומנו לו שאנחנו לא עושים גזר השווה, כיוון שלא קיבלנו את זה מרב יוסיינו. רבי יוסי אמר, לא ייקח ולא ייקח, הוא עונה לרב מאיר, זה לא דין משקה. היינו תנא קמא? או כל משמלון, מה תנא קמא רבי יוסי? מה העניין להגיד מי הוא? וכל אוימר דובו בשם אוימר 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 אוימר. למדנו במשנה איזהו אודוים כדם המאקו. מהי כדם המאקו? נראה כאן כמה שיטות. אומר רב יהודה אומר שמואל כדם שויר שוחות. שואלת הגימור ולאימא כדם שחיתה. למה כתוב מאקה? אומרת הגימור היא אומר כדם שחיתה אבא מיני ככולה שחיתה. כששוחטים שור, בהתחלה יוצא דם בגוון אדום, אחרי זה הגוון משתנה עם הזמן. קומש מלון כדם המאקה, כתחיל עסקו שעשה כן אדם שיוצא בהתחלה. ודם שור אומר רשי, יש לו דם יותר אדום מאשר של בהמות אחרות. הוא לא אומר, הכוונה כדם ציפור חיו. דם שיוצא מציפור חיו. היבוי לו, מה הוא התכוון חיו? חיו לפוק כשוחות, שהציפור עדיין חיה ולא מתה? או ידיל מלפוק ככוחוש, חיה, את אומרת, שמנה ולא כחושה? תיקו. זהיר אומר רב חנינה, כדם מקו שבמשנה כוונה, כדם מהחוילס של ראש. דם שיוצא מכינה, אבל כזאת כינה שהדרך שלה להיות על הראש, לא כינה של שער הגוף. כינה של שער הגוף, הדם שלה הוא לא אותו צבע. מייסווי, כתוב אישה שמצא קטם בבגד, אם אורגו מהחוילס, הרי זה טוי לו בו. היא יכולה לתלות שהדם שהיא מצאה על הבגד, זה מהמחוילס שהיא הרגה. מה אליו? זה כולי גופו. מהחוילס של כל הגוף, לאו דווקא מהחוילס של הראש. זאת אומרת, שהדם שמהחוילס של כל הגוף, דומה לדם נידוס. אז לא כמו זהירה שאמר, דווקא דם מהחוילס של ראש. אומרת הגמורה, לא ידע ראשו. יכולה אמת לתלות רק עם אורגו מהחוילס של ראש. עוד שיטה, מה הכוונה דמקה? אמי ורדינוי. אמי, היפה כמו ורד. פירוש שני, הוא היה ממקום שקראו לו ורדינוי. אומר רבא בואו, כדם אצבע קטנו של יד, שניקפו שקיבלה מכה, וחויסה המכה התרפה, וחוזרו וניקפו, המראה הזה זה כדמקה. ולא של כל עודו, אלא של בוחור שלא ינוסו אישו. ועד כמה הוא נקרא בוחור? עד בן 20. מייסווי, נלמד בהמשך, אישה שמוצא דם, אבל היא הייתה ליד בנה, ליד בעלה, ולהם יש מעקה. תוי לו שהדם בבנו ובבילו, והיא לא תמאה. זאת אומרת שהדם של המכה של הבן שלה ושל בעלה, דומה לדם נידוס. ביש לימה בבנו משכחס לו, שעדיין בחור, עד בן 20. אין לו בילו איך משכחס לו, הוא כבר נשוי, הוא כבר לא בחור. אומר נחמן בר יצחוק, כגון שנכנסו לחופה ולניבה לו. הוא כבר התחתן איתה. לכן כבר קוראים לבעלה, אבל הוא עדיין לא בעל אותה, לכן יש לו עדיין דין של אינוי נוסוי. רב נחמן אומר, הכוונה של המשנה כדמקה, כדם הקוזה, הדם שיוצא כשמקיזים, המכה שמקיזים להוציא דם הקוזה. שואלת הגימורה על כל האמירויים, מייסווי, מייסה וטולו רב מאיר בקילו. אישה הגיעה לרב מאיר, שהיא מצאה כתם על הבגד שלה. הוא שאל אותה, התעסקתי משהו? היא אמרה, התעסקה עם קילו, משחה אדומה ששמים בעין. ורבי, תולו בשרף שיקמו שהתעסקה בו. מה אלה ואודם? זה היה בצבע של האודם של המשנה, והוא תלה את זה בקילו. קילו הרבה פחות אדום מכל מה שהמורים כל כך דיקו. המורים דיקו ממש אדום, למשל בחור עד בן 20, ואותו בן 20 זה כבר לא האודם של המשנה. או דם החוילס של רויש, ולא דם החוילס של שער הגוף שמאוד דומה. קילו זה הרבה פחות אדום מזה, ובכל אופן תלו. אומרת הגימורה, לא ישר דומים. שם היה כתם בגוון של שער דומים שהוזכרו במשנה, לא של אודוים. אודוים זה כמו שהמורים דיקו לאל. מספרת הגימורה, מימר ומרזוטרה ורבשה, אבו יסווה כמי אומנה. אומנה זה האיש המי כסדם. שקללי קרנה כמי סלה המימר. הוציאו את הקוזה הראשונה למימר, חזי המימר ראת אדם, אומלו אודוים דתנן כי היי. זה הצבע של אודוים של המשנה. שקל לאחרית הוציאו לו עוד פעם. אומר לו ישתנה, זה כבר לא. אומר רב אשה, אני לא רואה כאן שום הבדל. כגוי ננו דולי עדנה ביני לאי, אני שאני לא מבחין בהבדל כמו שהמימה רווחין, לא ימי בוי לי למר זה דומה. אני לא יכול לפסוק במערו הסדומים, כי אני לא מבחין כאן בהבדל. עד כאן דף יוטס.